שלום לפרופסור עוזי ארד, לשעבר היועץ לביטחון לאומי, לראש הממשלה, ראש המטה לביטחון לאומי. עוזי, אתה חלק מהאנשים שחתומים על זה, מפקדים למען ביטחון ישראל. מה הבעיה עם הרעיון שמוביל ראש הממשלה, או שדיבר עליו ראש הממשלה, שאני אגיד שהוא מוביל אותו, לסיפור חלקים ביהודה ושומרון כחלק ממהלך נרחב של הרחבת השליטה הישראלית, בעיניכם? למה אתם יצאתם היום בקריאה נגדו? תראה, קודם כל, זה מכבר שניכרת העצה והסלמה בכיוון של מנהיגים מהצד הימין שרוצים לחולל תהליכי סיפוח ומנצלים אפילו את הקונסטלציה הפוליטית הנוכחית בכדי לחלץ מהלכים שכבר ראש הממשלה מתחיל לבשר עליהם כאילו תהיה החלה של הריבונות הישראלית במקומות מסוימים. עכשיו, הערכה של רובם ככולם של האנשים שבתנועה, לאחר הרבה מחשב, לאחר לימוד ולא תוך דקלום מדף מסרי, מסתבר שקרוב לוודאי שההשלכות של מהלך כזה תהיינה מפולת הדרגתית. דבר יוביל לדבר. למה? מה? הערכה היא שמה, שאם זה יעשה כמהלך חד צדדי, כן. או כמהלך בהסכמה? כל... מה אתם מזהירים? אני רוצה להבין כאילו מה אתם חושבים. מההשלכות על העמדה הפלסטינאית, העמדה הפלסטינאית, במקום שהם יבואו למסע ומתן והסדר שהיינו רוצים בסופו של דבר לראות, הם ימשכו את ידם, זה יערער את אפשרות לשיתוף הפעולה הביטחוני. ערעור שיתוף הפעולה הביטחוני מיד יטיל על צהל עומסים נוספים, נצטרך לתגבר את הכוחות שלנו בשטח, דבר יוביל לדבר, והקו כנראה יהיה קו הדרגתי ומחמיר. זאת אומרת, אתה חושב שהתגובה הפלסטינית למהלך כזה, סביר, שהנזק שלה יהיה גדול מהתועלת של החלת הריבונות? בוודאי, התועלת של החלת הריבונות היא סמלית, הרי לא יקרה משהו דרמטי בשטח. זה מצב של הצהרה עצמית והתנהגות בהתאם. לעומת זאת, ההשלכות תהיינה במציאות והם יגבו מחיר. Okay. למה אנחנו קוראים? אנחנו לא קוראים בהכרח לקבל את הדעה הזאת אפריורי. אנחנו אומרים, זו הערכתנו המוסמכת על סמך ניסיוננו והמחשב והמחקרים שנעשו. אבל אדרבה, שלא יעשו צעדים פזיזים עכשיו, שיוטה למשל על הזרועות הרשמיות של מדינת ישראל, אמן, אגת וכולי, לעשות הערכה של ההשלכות לפי מיטב הידוע להם, לפי מיטב שיפוטם. ואחר כך, להביא את הדבר להכרעה של הציבור הרחב, אולי באמצעות משאל עם, כן. כמו שדובר על משאל עם לגבי נסיגה משטחים.